אף פעם לא הייתי מוצלח ממכן. תמיד הייתי הממוצע מינוס, משהו בסגנון. לא עשיתי הכל בחיים ב-100%. לא הייתי בשליטה מלאה. הרגשה של אכזבה מעצמי וחוסר יכולת תמיד רחפו מעליי וכרסמו את הביטחון העצמי שלי. תמיד הרגשתי פחות מוצלח. כאילו יש לי שתי ידיים שמאליות. ולא משנה מה אני עושה, מישהו יושב למעלה וצוחק עליי. אבל היום, היום זה נגמר. היום אני פותח דף חדש בחיי, תופס את המושכות ומוביל את החיים שלי קדימה. המצב הנוכחי לא יכול להימשך, אני חייב לשים איזה סוף. אני לא יכול להמשיך לשבת בחיבוק ידיים ולהסתכל על החיים שלי חולפים על פניי ומבזבזים. את סדר היום שלי ואת המחשבה שלי. אני צריך להתחיל להשקיע בהכנת שיעורים, בלמידה למבחנים. אני צריך להתחיל באמת להגיע לשיעורים, ולא רק לדבר על זה שאני אגיע אליהם. אני צריך לחדש קשרים עם אנשים. להשקיע יותר בטלי, החברה שלי. להיות יותר בעניינים. הספר שהתחלתי ולא קראתי מעבר לפרק הראשון, אני אסיים אותו, ואתחיל לקרוא עוד אחד אחרי זה. עבודה בסמכות שתחיל לי כבר שבועיים, אני אתחיל אותה היום. אני אף פעם לא מוציא את הכלבה ומנקה את הבית. מעכשיו אני מתחיל לעשות את זה. אני אמשיך לקום כל בוקר בזמן לימודים. לא ישמעו לי עוד החיבורים. היא גם תאהב אותי איך שאני. כשאני רוצה, אני רואה שאני יכול. טוב, הגיע הרגע. היום הראשון של שארית החיים החדשים שלי.